שלום לכל הצופים שלנו. ביום חמישי מבחן קשה למכבי חיפה בבלרוס נגד דינמו מינסק, אבל בינתיים אנחנו רוצים לבחון את מכבי חיפה שאנחנו עומדים לראות בעונה הזו. זה נראה כאילו הקבוצה הזו לא רק שלא התחזקה, אולי אפילו נחלשה לעומת העונה שעברה. אז אנחנו נגיד קודם כל שלום לכתב מכבי חיפה, שלום לדורון בן דור. שלום רב. דורון, בוא נתחיל עם הפרטים הטכניים כדי להבין את המצב. קודם כל מבחינת תקציב, כמה עומד התקציב של מכבי חיפה העונה? כמו בעונה הקודמת, 35 מיליון שקלים. 35 מיליון שקלים, אותו דבר בדיוק. איך נראה את רשימת מקבלי השכר הגבוה בקבוצה הזו? כמעט ולא משתנה ביחס לעונה הקודמת. יש לנו כמובן את יניב קטן, 350 אלף דולר לעונה. ניר דודוביץ' הוא השני בסדרה, עם 220 אלף דולר לעונה. פיטר מסילה ל-210, קנוטו מרוויח 170, וליאור רפאלוב 150 אלף דולר נטו לעונה. בוא תגיד לי רק אם הסגל הזה, הנוכחי של מכבי חיפה, סגור. הסגל נכון לעכשיו סגור, אבל במכבי חיפה עדיין רוצים להתחזק. בעוד שני שחקנים מדברים על שחקן הגנה ועל שחקן התקפה. לכולם ברור שמה שיש היום לא יספיק כדי לקחת את כל התארים כפי שמתכננים במועדון. צריך לזכור, מכבי חיפה נחלשה יחסית לעונה שעברה, כן. ארבעה תותחים עזבו אותה. לגמרי. כן, אנחנו מדברים על צ'יירה, על בירם קיאל, על שלומי ארבטמן. מדובר על שחקנים חזקים מאוד, שחקנים טובים מאוד. דקל קנן, תגיד לי רק מסיללה. מסיללה לא אמור לעזוב את מכבי חיפה גם כן, כי הוא רוצה לעזוב, נכון? מאוד רוצה. אם עכשיו תהיה לו הזדמנות, עכשיו הוא עוזב. אבל הערכה היא שבינואר הוא ימצא את עצמו מחוץ לשורות הקבוצה. יכול להיות התפתחויות גם עם שחקנים אחרים שרוצים למצוא את עצמם ואת העתיד שלהם מעבר לים. ככה שמכבי חיפה צריכה בשלב הראשון להתגבר על החסרונות של אותם שחקנים. היא הביאה מחליפים שיכול מאוד להיות שחלקם יעולמים, אבל יש עוד בעיות לפתור. אני בדיוק חיפה בונה שיחיס את כל השערים האלה שארביטמן יחיס בשנה שעברה, ואפילו זה לא הספיק כדי להביא אליפות בסופו של דבר. והיו רוצים מאוד לראות גם את הקשרים כובשים, את ליאור רפאלו ואת יניב קטן, יותר עוזרים להתקפה ולא כל הזמן נשען על גבלשווילי, או לחילופין על תומר חמד ומוחמד גדיר. מכבי חיפה מודעת לבעיה הזאת. טוב, אנחנו עוד נרחיב בנושא, אבל קודם בוא נעשה איזשהו ברייק קצר, דורון, כי אנחנו רוצים לדעת מה באמת עשה מכבי חיפה העונה, ולשם כך כמובן אנחנו משתמשים בשירותיה של מגנת העתידות, עדי אשכנזי. בוא תראה. עם אלישע לוי יש איזשהו סוג של עייפות מסוימת שניכרת מאוד מהאדם. יש חיכוכים עם ההנהלה באיזשהו אופן, יש איזשהו סוג של לחץ עליו, אני לא בדיוק יודעת מה קורה שם בפנים, אבל יש איזשהו סוג של לחץ. אני לא חושבת שהוא יזוז ממקומו, אני חושבת שלהפך, העונה הזאת תהיה העונה שהוא הוכיח את עצמו שהוא. ליאור רפאל, ואין ספק שהוא ילד עם הרבה מאוד אמביציה, הוא מאוד מאוד רוצה להצליח. אני חושבת שיש לו הרבה מאוד, אנחנו נשמע עליו הרבה מאוד, אבל השנים הטובות שלו זה שנתיים, שלוש קדימה. הוא יככב, אבל עדיין לא בשיאו. ליניב יש יכולת לשחות עוד מהקריירה שלו, לשחות אחרי. אני חושבת שפול, יש פה בעיה טכנית. שתשים אותו השנה במקום של בסדר, שחקן מצטיין וזה, אבל לא המוביל לגמרי. מכבי חיפה יש להם את הסטאר הזה השנה. מכבי חיפה באים באיזשהו אופן, יכול להיות שלא היו הרבה מאוד שינויים ברמה של שינויים פנימיים שם, אבל רואים שהיו כמה שינויים ושינוי אחד גדול שעושה את ההבדל, וזה מביא אותם להיות בין הראשונים בטבלה בשנה הבאה. יש להם נכון לכרגע הרבה מאוד, הרבה מאוד סיכוי להיות הראשונים. אז שמעתם את מגנת העתידות, עדי אשכנזי, דווקא מאוד אופטימית לגבי מכבי חיפה. אני רוצה קודם כל לומר שלום לאורך אתר וואן, מאור דייץ'. מאור, מה נשמע? בסדר גמור, אלן. מאור, אני תוכף מרים לך לבולה, אני רק אתחיל מהעניין הבא. מכבי חיפה הרוויחה בעונה שעברה 60 מיליון שקלים בליגת האלופות. בפגרה הזו בלבד, על שלושה שחקנים, היא עשתה עוד 20 מיליון שקלים. ההגנה נחלשה מאוד, אפילו התפרקה, החוד נחלש. אתה יודע, הם לא חוששים בחיפה מהנתונים האלה, כי הם לא התחזקו בצורה הולמת. תשמע, אתה צודק ב-100%. אם אני אוהד מכבי חיפה היום, אני חושב פעמיים, שלוש פעמים לפני שאני קונה מנוי. ההגנה התפרקה, דקל קיינן, תשיר, עזבו, שני הבלמים, אולי הכי טובים להערכתי, שהיו כאן בשנה שעברה עם דאגלס דה סילבה, הלכו, בא בלם חדש, אתה עוד לא יודע
מי הוא מה, ראינו מול הפועל עכו בגביע הטוטו, גם שהוא ממש איתי, רועי דיין, שם עבר אותו בקלות, כך שגם שי מימון כמובן, ששנה שעברה קיבל פה ושם דקות, צריך לקרות המון דברים במכבי חיפה בשביל שהדברים יתחברו. הגנה צריכה להתחבר, ההתקפה נחלשה כמו שאמרת, אבל לשבילי להערכתי לא יכול לקחת על עצמו את כל הכובד הזה של ההתקפה. ממה שאתה אומר כרגע, הקבוצה הזו נחלשה לעומת העונה שעברה? אין בכלל ספק. הקישור, חוליית הקישור התחזקה, יש המון קשרים טובים, איכותיים. אדריאן סילבה שהגיע לקישור האחורי, אנחנו עדיין לא יודעים בדיוק. אז דורון, אני אגיד לך דורון מה השאלה. יש יותר מדי קשרים ופחות חלוצים. אני אגיד לך מה דורון מהשאלה שנובעת ממה שמאור אומר כאן. כי בסך הכל הדברים נשמעים די הגיוניים. אני רק מנסה להבין דבר אחד. בחיפה אני שומע את האנשים מצהירים שהם הולכים כרגיל, כרגיל אני מדגיש, על כל התארים גם העונה. הפועל תל אביב כן התחזקה לעומת העונה שעברה, מכבי תל אביב בוודאי התחזקה, הם נחלשו, אז איך הם יכולים לבוא בהצהרות כאלה? מועדון כמו מכבי חיפה מחויב לאוהדים שלו, מחויב לעובדה שהוא צריך להשיג את כל התארים, גם אם הקבוצה נחלשה. בסדר, אז אתה אומר לאוהדים, אנחנו ניקח את האליפות ואין לזה שום כיסוי? חבר'ה, האוהדים של דורון, האוהדים של מכבי חיפה מסתכלים תל אביב, רואים ברק יצחקי, קולאוטי, רואים שכטר, רואים בן סער, ולא רואים כלום בחיפה. אין ספק שזה מפריע להם. היו רוצים לראות שמות נוצצים גם כאן, אבל יש מדיניות, יש את השפיות הכלכלית עליה הצהיר הנשיא המועדון יעקב שחר, וצריך לזכור, אתה אומר לי, אם אני אוהד מכבי חיפה, אני צריך לחשוב פעמיים. שים לב, דבר מאוד מאוד מדהים קורה במכבי חיפה. קבוצה נחלשה, אין כוכבים, 4,500 מילואים הם מכרו, או יגיעו לדעתי ל-5,500. איך אתה מסביר את זה בכלל? איך זה ייתכן שמספר מילואים עלה לעומת נאמנים למועדון, נאמנים לסמל, גם אם הקבוצה נחלשה, ורבותיי, צריך לזכור ש... אתה חושב שהנאמנות הזאת תימשך גם אם הקבוצה תתחיל להפסיד משחקים ולקרטע בליגה? לא, חד משמעית. צריך לזכור רק דבר אחד, מכבי עוברת תהליך, תהליך לא פשוט. לדעתי בחודשיים, שלושה החודשים הראשונים יהיה קשה מאוד, ואת מכבי חיפה האמיתית אנחנו נראה רק לקראת ינואר, כשמכבי חיפה להבדיל מהעונה הקודמת סומכת על שיטת הקיזוז של אבי לוזון. בתכלס, למכבי חיפה הם בלי דבלשווילי, אין כלום בהתקפה. לגמרי אין כלום בהתקפה, אבל מי שעקב, למשל אחרי מה שאנחנו פרסמנו בוואן לאורך כל הדרך, אז גם קולמה, אנחנו יודעים טוב מאוד שאלישה לוי לא רצה לשחרר אותו מהרגע הראשון, היו כל מיני פרסומים, אלישה לוי בדרך שלו הביא את קולמה למחנה האימונים, הוכח שקולמה זה האיש הכי חשוב היום במערך האחורי של מכבי חיפה, לפחות מבחינת הנושא של הקשור. דורון, אלישה הביא את אדריאן סילבה. אדריאן סילבה בא על חשבון בירם קיאל, כולם הבינו טוב מאוד שבירם קיאל... אגב, זה אותו סגנון של שחקן דורון? לגמרי, סילבה אני חושב שהוא גם אחד השחקנים באמת שישדרגו את הקבוצה הזאת, מדובר על שחקן שהגיע מהבית ספר של כדורגל כמו ספורטינג ליסבון, שחקן איכותי מאוד, אנחנו נראה ממנו הרבה כדורגל, צריך רק לזכור שהוא בא לשנה אחת. במכבי חיפה כיום אין מקום לעוד זר, לא, אין מקום לעוד חלוץ זר, השאלה מתבקשת היא האם לא שווה לשחרר אולי את כל מה ולהביא חלוץ זר. מכבי חיפה חייבת חלוץ, חייבת עוד חלוץ. ממש לא, ממש לא. למה? אלי שלום מתכנן, קולמה זה חביבו, את קולמה הוא לא ישחרר, בטח. זאת הבעיה. אז מי כן? אז מי כן? כי לחיפה יש בעיה בחוד, אבל השבילי זה לא מספיק. אז היחיד שבונים אולי על שחרור שלו זה פיטר מסיללה, בהנחה שהוא ימצא קבוצה, ואז אפשר להביא חלוץ זר. כל זמן שאין כזה, חפשו חלוץ ישראלי, להגיד לך שיש חלוץ ישראלי, גם כזה אין. עומר גולן ירד, טוטו תמוז ירד, כרגע הולכים ממה שיש. בחלק השני של העונה שעברה, התחלנו לראות שוב ירידה בכושר של יניב קטן. השאלה היא עד כמה הקבוצה הזאת צריכה להתבסס על היכולת של העונה. אולי קטן צריך לזוז הצידה ולהפוך להיות שחקן משני יותר ולא זה שכל המשחק עובר דרכו. תשמע, אני חושב שאחת הנקודות התורפה של מכבי חיפה והנקודות החזקות, ההישענות על יניב קטן. קבוצה כמו מכבי חיפה לא יכולה להישען היום, ב-2010, על יניב קטן, שאם אני לא טועה בין 31 או בין 30 בינואר הקרוב, יניב קטן שחקן טוב, אבל יניב קטן הרבה הרבה מעבר לשיא שלו. מכבי חיפה טובה כשקטן טוב, ומכבי חיפה רע כשקטן רע. אני לא חושב שזה נכון, אני חושב שקטן חייב... אז אני חולה חייב לך. כשקטן על הדשא, שחקנים אחרים נעלמים. גולסה לא יכול לשחק כשקטן על הדשא. רפאלוב לא בא לידי ביטוי כשקטן על הדשא. אז בוא, אז... תשמע, ראינו... מירון ודורון, ראינו מול הפועל עכו, קטן על הספסל. נכון, זה רק גביע טוטו ועכו, דקה 30, 3-0, נגמר 4-1 מחצית, שקטן לא על המגרש. זה לא קנה מידה, אני יכול להגיד לך שקטן ועוד 10 שחקנים במכבי חיפה, קטן זה הברומטר של מכבי חיפה, קטן כשהוא טוב, כמו שאתה מציין, כולם באמת טובים, ובדרך כלל הוא טוב, נכון שיש לו את הבעיה בגב, זוכה מדי פעם למנוחה, אבל קטן הוא שחקן עם איכויות,
הוא כמו מאמן במגרש, ועליו אפשר לבטל. הבעיה של קטן, עוד מילה אחת בנושא, שיש לו איזושהי חסינות בהרכב, גם אם הוא לא טוב, קטן לעולם לא יוצא אליהם, כן. אולי זאת הבעיה של... וזאת בעיה, אין ספק. אתה יודע, עוד שחקן ש... אני לא אגיד, אתה יודע, זה לא מתקרב לרמות של אבי נימי, שבאמת היה, אולי אחד השחקנים היחידים שהיה יותר גדול במועדון, אבל גם יניב קטן, זה לא שחקן שאלי של לוי יכול, אם הוא רוצה, גם אם הוא רוצה, לספסל. לא יכול. הוא פשוט לא יכול לספסל. אתה מסכים עם זה דורון או לא? הוא לא יספסל. הוא לא יספסל אותו. בכל מקרה. אין סיכוי. טוב, זה נקודה מעניינת. אז בואו ננסה לסכם את כל העניין הזה בסופו של דבר בשורה התחתונה. דורון, כרגע, כמו שאתה רואה את זה, פה את תל אביב ומכבי תל אביב, שתיהן קבוצות יותר טובות עם מכבי חיפה? כן, נכון לעכשיו, לפי הקאדר שחקנים, אין ספק, הפועל תל אביב שמרה על הסגל והתחזקה. מכבי תל אביב הביאה שחקנים איכותיים מאוד, שאתה יודע מה, אני קונה חלוץ אחד מתוך הרביעה שיש להם שם למכבי חיפה. אז מאור, אני רוצה רק לסיים ולשאול אותך, איפה אתה מאמר שמכבי חיפה תסיים את העונה, אתה יודע, על תקן מגד עתידות. תשמע, להגיד 1-3 זה מובן מאליו, והשאלה איפה? מכבי חיפה, לדעתי, השנה לא תלויה כל כך בעצמה. כמובן שמכבי חיפה מועדון מצוין ומועדון גדול בארץ ישראל, אבל הרבה תלוי בהצלחה של חיפה העונה במכבי והפועל תל אביב. מכבי תל אביב תתחבר, לדעתי, היא תלך עד הסוף. פועל תל אביב אין בכלל מה להרחיב, תלוי בהתקדמות שלה באירופה. אם מכבי חיפה תעשה מקום שלישי, זאת לא תהיה הפתעה. אוקיי, חברים, תודה רבה לשניכם. אנחנו בהחלט מחכים לראות מה מכבי חיפה תעשה כבר עכשיו מול דינמו מינסק, וכמובן בהמשך העונה גם בליגה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. נתראה כאן בתוכנית הבאה. להתראות.